פתח תקווה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. פתח תקווה, היום זה שיעור מיוחד, בנושא מאוד מיוחד. האמת שזה דבר שקשור לגברים, זה מצווה שגברים מקיימים אותה, ולא נשים, אבל הדאגה של הנשים לקיום המצווה הזו היא לא פחות מאשר הגבר צריך לדאוג לקיים אותה בעצמו. ברוך השם, אתם נשים יושבות פה רווקות שלפני שידוכים וחתונה, ואתם צריכות לדאוג מאוד למצווה הזאת שהבעל יקיים אותה. יושבות פה אמהות לילדים, לבנים, שצריכות להתפלל שהילד לא יעזוב אותה. יושבות פה נשים שצריכות בכל עת, בכל רגע, להתפלל שאבא שלהם לא ייפול וירד לקבר בלי לקיים אותה. והיום גם נלמד, אם חס ושלום, אבא, אח, חס ושלום, ילד נפטר, ולא קיים את המצווה והחייב בה, אז נלמד איך אתן יכולות, אתן הנשים יכולות לתקן אותה. זו מצווה שהיא אחת משלושה אותות שיש בתורה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה אות שהיא בינינו לבין השם יתברך. זו המצווה הראשונה שילד מקיים ברגע שהוא נכנס לגיל המצוות. זו המצווה המרגשת שאפילו רחוקים, אפילו אמהות רחוקות, לא מפספסות. זו מצווה שעם ישראל מקודש בה. זו מצווה שעם ישראל מתעלל בה. זו מצווה שהיא המצווה החשובה ביותר מהשכם הבוקר של העם היהודי, ובפרט הגבר היהודי. לצערי במצווה הזאת מזלזלים. אם זה הרפורמים והכופרים, נשות הכותל שאין להם קשר ליהדות ותורת אלוקים. זו מצווה שנקראת על שם תפילה. היא המחברת בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. היא זאת שמעלה תפילתנו למי שאמר והיה עולם. זו מצווה שחבדניקים, יותר נכון הרבי, הרבי מלובביץ' הוא האחרון מהלובביץ'ים, הוא האחרון מהקדושי החבד, מאז האדמור הזקן, האדמור הראשון, בעל התניא, שיודע שאת המצווה הזאת בשום מחיר לא עוזבים. זו מצווה שכוללת בה המון מצוות עשה מן התורה.
אולי אני לא אגע היום ולא אספיק, אבל הבאתי איתי פה ילקוט יוסף של הרב יצחק יוסף, בנו של מרן זצ"ל, על המצווה הזו. אולי השיעור הזה הוא לא יהיה הלכתי, אולי רק נבין את מה שאנחנו רובנו פה עושים, ואולי חלקנו הקטן פה מחסיר, לא בכוונה, מבורות. אם הגענו לכאן, סימן שאנחנו רוצים לדעת, רוצים ללמוד. יש לי אמא שבאה מנתניה, ובוכה שהבן שלה הפסיק לקיים את המצווה הזו, היא בוכה. אני אומר לה, בסדר, ככה את בוכה, כאילו היא בת הילד. היא אומרת, אני מרגישה שכאילו אני מאבד אותו בלי המצווה הזו. זו מצווה שאין יקרה ממנה. הגמרא מביאה עליה משפטים שאי אפשר לאמור אותם על מצוות אחרות בתורה. יהודים נשרפו על המצווה הזו בשואה. יהודים מסרו נפשם, היו מוכנים, תהרוג אותי. רק אל תיגע לי במצווה הזו. עם ישראל ידוע שהוא עם סגולה. הוא עם של מצוות, עם של ישועות, עם של ניסים ועם של סגולות. ואומרים רבותינו בגמרא, אין סגולה גדולה יותר מסגולת מצוות הנחת תפילין. אין מעלה יותר גדולה לאמא שהבן שלה ישמר בעבודה, בדרכים ובחיים, יותר מאשר הוא על הבוקר קם ומניח תפילין. אין יותר קדוש לאישה מבעל שמתעטף בציצית ומניח שתי קוביות שחורות תפילין. קל קדוש. אמר הקדוש ברוך הוא, אותי ביני וביניכם, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך. מצוות התפילין, מצוות הנחת התפילין, זו מצווה שאנחנו חייבים בה בגיל 13. גיל המצוות, זו המצווה הראשונה של הילד היהודי שהגיע לגיל המצווה. וזו מצווה שאמורה ללוות אותנו עד יום מיתתנו. הגר"א הקדוש מווילנה היה אומר לבורא עולם, תשאיר אותי עוד בוקר אחד, לא עוד לילה, עוד בוקר אחד, כדי שאניח את השתי קוביות הקדושות שלך. היום בן אדם בלי וי-פיי משתגע. עולה למטוס, אם אין לו וי-פיי הוא מתחרפן. היום הוא נכנס לאוטו ולא עובד לו הבלוטוס, הוא קורא קדיש על עצמו. אתה שם לב שהם כולם רוצים להיות מחוברים, כולם רוצים להתחבר למשהו בחיים, ואתה רואה שכל החיבורים זה באוויר, הכל גלי האור. מי שזוכר את התקופה של פעם, זה אנטנות, היו קולטים ככה ערוצים, מתכת שעומדת על הגג או על הבלקון או במרפסת וקולטת ערוץ על גלי האור, וכל החיים זה קליטה, חיבור, התחברות. ולנו היהודים יש התחברות למי שאמר והיה עולם, האנטנה האלוקית, הווי-פיי והבלוטוס וכל מה שאתם מכירים היום האלוקי, וזה תפילין. אחד על היד כנגד הלב ואחד בראש לנשמה. ילד אומר את הגמרא עד גיל 13, איפה שמניחים תפילין, כן, יש כאלה שמים במצח וזו טעות חמורה, לא יצא ידי חובת תפילין. התפילין צריכות להיות מתחילת השערות, אם יש לו בלורית אז הוא צריך לסדר אותה, לראות מאיפה מתחיל השערות, מכאן ולמעלה באמצע. והסימן הכי טוב לזה, זה איפה שלילד יש את המקום הרך, שאתה נוגע לו בראש, בגולגולת, בראש, יש לו מקום רך מעל המצח. לשם חודרת הנשמה שלו באופן אוטומטי, כך מביאים המקובלים, שלשם חודרת הנשמה עד גיל 13. ורק בגיל 13 נסגר לו המקום והגולגולת הופכת להיות מקשה אחת. זה כבר סגור, אין כניסה, אין קליטה. ומה גורם לקליטה והחיבור האלוקי? התפילין של הראש.
אז אנחנו מעלים במצוות, אנחנו לא מורידים, אנחנו מתחילים טלית שהיא מצווה גדולה עציצית, ואחרי זה של יד ושל ראש שהיא גבוהה מכולם, ואנחנו מתחברים למי שאמר והיה עולם. אנחנו אולי לא יודעים מה זה ערך של תפילין. היום זה להשיג אותה קל. אומרת הגמרא, פעם משפחה שלמה היו מניחים תפילין אחד, זוג תפילין אחד היה, וכולם היו רעבים להניח אותה. היום יש לו תפילין והיא בארון מונחת. אבותינו, רבותינו בשואה אמרו להם הנאצים, את זה לא מניחים. הם אמרו, עדיף לנו לא לחיות חיים, ונשרפו על קדושת השם בשביל זוג תפילין. מלכות רומי גזרה שלוש גזרות, אין ברית מילה, אבל אין גם תפילין. ועם ישראל לא ויתר על התפילין. תגזור עליי כל גזרה שאתה רוצה, אבל את הזוג הזה שמחבר אותי לקודש בריחו, אל תיקח לי. אנחנו לא מעריכים את מה שיש לנו בבוקר. אנחנו לא מעריכים את הזוג תפילין האלה, שזה ההתחברות לקדוש ברוך הוא. מי שיודע מה זה זוג תפילין ומניח אותם, הוא יודע שהוא אחרי שהוא מניח אותם, זה לא אותו בן אדם. אם הוא מניח תפילין שהן מעודרות, שהן קשרות למאדרים, שהן מונחות במקום הנכון, אם הוא מניח אותם, אין לו היסח הדעת. אם הוא מתקדש בהם, אם הוא מתפלל שהוא איתם, אם הוא לומד שהוא איתם, הוא יודע שזה הדבר הכי קרוב שיש לקדוש ברוך הוא. אין יותר מרגש מזה. אתם יודעים, שלח לאברהם סבת, לארגון, בחור, הודעה. ובהודעה הוא אומר שההורים שלו לא רצו להביא אותו לעולם. הם לא רצו שהוא ייוולד. ניסו לעשות הכל שהוא לא יהיה כאן. ואז בגיל כמה חודשים אמא שלו ניסתה להרוג אותו. נכון, רבי אברהם, משהו כזה? היא לא רצתה את הילד הזה. היא רצתה לחנוק אותו ולגמור אותו. והילד גדל וגדל וגדל, ועם השנים פיתח אהבה. פיתח אהבה לתורה, לאלוקים. פיתח אהבה למי שאמר והיה עולם. אני לא אעריך לכם את זה היום, כן, אבל אני אספר לכם בקצרה, שאותו בחור בשם דניס, הגיע לגיל שהוא מאוד רוצה להניח תפילין, ואין לו. אבל מה שכן היה לו זה ספר תהילים, שבו הוא קרא ולמד וקרא והרגיש שהוא הכי קרוב לאלוקים. וביום אחד מן הימים, שזה לפני כמה ימים בודדים, הוא שולח הודעה לארגון והוא שואל, האם אני יכול להניח תפילין? האם זה לא עבירה שאני אניח תפילין? כי אני יודע ש... אני מאוד רוצה, בוכה. אני מאוד מאוד רוצה, אני מרגיש שזה הדבר הכי הכי יקר בעולם שיש. ואז הוא כותב בסוף, אני שואל אתכם את השאלה אם אני מותר לי, כי אני הבנתי שלפי היהדות אני גוי, לפי הנצרות אני יהודי. אבא שלי יהודי, אמא שלי גויה. ואני לא רוצה לעשות מצווה אצל היהדות שהיא חשובה, אבל שאני אכיס את הקדוש ברוך הוא. האם אני יכול להניח תפילין? גוי רוצה להניח תפילין. גויים רוצים להניח תפילין. ואתה רואה יהודים היום שמזלזלים במצווה, פעם מניחים, פעם לא מניחים. אתה רואה בתל אביב פקחים שסוגרים דוכנים של הנחת תפילין לחבדניקים. אתה רואה היום תוכניות שמבזין את הזוג תפילין. אתה רואה היום, שומע דברים היום ששורפים תפילין במנגל. אתה רואה אנשים שמשליחים תפילין לפח. זוג תפילין שמקשר אותך לקדוש ברוך הוא. איך אנחנו לא מתביישים? איך אנחנו במצווה הכי גדולה של שחרית, כל התפילה אתה עם זוג תפילין, מתחבר לקדוש ברוך הוא ובא מזלזלים. באו לי אחרי השיעור של גני תקווה, למי שהיה, יצא לפני כמה שעות.
בא לי אישה ביציאה, ממש כבר רגע לפני שכנסתי לאוטו, היא אומרת לי, מה אני עושה אם איבדתי אבא והוא לא הניח תפילין, מה אני עושה? המדרש אומר שאדם שלא הניח תפילין ונפטר לעולם, במקום שהיו לו את הרצועות על היד, יש לו נחשים שמלטפים את גופו. אומרת הגמרא, מי שלא הניח תפילין בחייו, אין לו חלק באלוקי ישראל, אין לו חלק לעולם הבא, ונחשב בחייו וגם במותו, רשע, שלא היה מוכן להתחבר לבורו שנתן לו חיות ואת גופו ואת נשמתו. בורו לא אומר לך, שמה, זה מחבר ביני ובינך, זה האות שלנו, זה האות שלי ושלך, זה החיבור בינינו, ואתה מנתק אותו, אתה מבטל אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מבטל את מה שמחבר בינינו. שלוש אותות יש, ברית, שזה אות, שבת ותפילין. אומר הקדוש ברוך הוא, זה המצווה הכי יקרה, זה המצווה הכי חשובה. ברוריה צדיקה, אשת רבי עקיבא, הייתה מהלכת ודורשת עם תפילין על ראשה. היום לאישה אסור להניח תפילין, אבל הכבוד שלה, המצווה שלה, הגדולה שלה, שהיא דואגת שבעלה יניח תפילין, שהבן שלה יניח תפילין. אומרת הגמרא, ומה תפילתה של האישה? במה מתקבלת התפילה שלה? במה היא מתחברת? אומר הקדוש ברוך הוא, באספת שערה וכיסוי ראשה. התפילין של האישה, שאומרת הגמרא, יותר מתפילין, זה שאישה אוספת את השיער שלה, או שמכסה אותו בזמן שהיא נשואה. אישה שמתפללת להלכה צריכה לחסות את ראשה, וזה התפילין שלה. אנחנו לא מעריכים את המצווה הזאת, גויים רוצים להניח אותה. סיפרתי את זה באיזה שיעור באשדוד, כל פעם שמספר את זה יש לי צמרמורות מחדש. יש רב בראשון לציון שעכשיו בונה את 770, בונה קופי של חב"ד בראשון, אחד על אחד, בונה את מה שיש בניו יורק, בונה בראשון. והוא בשנת 2017 למניין הגויים, בראש השנה, לא הייתה לו ברירה, אשתו חלתה במחלה הארורה, והרופאים אומרים, אתה רוצה את האישה חיה? יש רק מקום אחד, last chance, זה ביוסטון באמריקה. רק שם אפשר להציל אותה. מאות אלפי דולרים, בשביל להעביר אותה את התרופות ואת המטיסה ואת הניתוח הקשה. שלושה שבועות, תשעה ילדים שומרים עליהם החם והחמה וההורים. תשעה ילדים חכים לאמא ואבא שיחזרו אחרי הניתוחים הקשים. ואחרי שלושה שבועות הוא עולה עם אשתו למטוס. והוא חבדניק. יש לו אהבת ישראל גדולה. אני, יש לי חברות אחד מהם, אני יודע מה זה, זה אנשים מיוחדים שאין כדוגמתם. תלמד איתו בעל התניה, אתה לא מבין איזה מוח. והוא מספר שהוא עובר במטוס, הוא אומר, קל לזהות יהודי. יהודי קל לזהות אותו. אתה רואה על הפנים שלו, אתה רואה אותו, יהודי, לא יהודי. אומר, והייתי ככה בא אליו, ככה אומר לו, שומע שהוא מדבר בעברית כזה, והייתי אומר לו, אתה יהודי? אז אומר לי, ברור. הנחת תפילין? אומר לו, אני לא, תניח. הוא אומר, עברתי במטוס אחד-אחד, הנחתי תפילין לאנשים. טיסה של 14-15 שעות, אני מניח תפילין לאנשים במטוס. ואז ראיתי וילון לכיוון הביזנס קלאס. ולבילון הזה מי שלא בביזנס לא יכול להיכנס. אני אמרתי לעצמי, לא, אולי יושב שם איזה יהודי. עם איזה רולקס דייטונה ככה על היד. עם איזה, עם איזה פפיון, אה? אבל בנצ'וק נכנס. הוא נכנס והוא שומע איזה בחור ככה, יושב ככה עם הבת זוג שלו ואומר לה, וזה, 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 וזה.
בא לה, אומר לו, צדיק. עושה לו, עושה לו, הנחת תפילין? עושה לו, מה זה? תפילין הנחת? אתה שייך לכאן? אומר לו, לאן? אומר לו, לביזנס? אומר לו, לא, אני, אתה יודע, חלק מהמטוס, אליהו. אומר לו, חלק מהמטוס זה לא ביזנס. ביזנס זה כאן, חלק מהמטוס זה שם, מאמי. אמר לו, נשמה, הנחת תפילין? אומר לו, אתה לא מניח את האוזן לשמוע שאתה צריך להיות מאחורה? אמר לו, צדיק שלי, תפילין הנחת? אמר לו, שמע, אם אתה לא עוזב את המקום, אני מזמין את הדיילת. אמר לו, רק תענה לי, תפילין הנחת? אמר לו, תשמע, בוא אני אהיה איתך אמיתי, כי אתה נודניק. שמעתי מה זה תפילין, אבל אף פעם לא הנחתי. אמר לו, גם בגיל 13? אומר לו, גם בגיל 13, אני, ההורים שלי הם יוצאים, ניצולי שואה, ואצלנו הדבר הזה הוא פסול. אמר לו, ולא הנחת תפילין? אומר לו, תגיד לי מה, אתה לא שומע? לא הנחתי תפילין, לא יודע מה זה תפילין, גם לא מעוניין לשמוע על תפילין. אמר לו, אבל אתה יהודי. אמר לו, נו, אז מה? אמר לו, אני יכול לבקש לך טובה אחת קטנה למה אני? תניח תפילין. אמר לו, תגיד לי, אתה משוגע? אתה לא שומע מה אני אומר לך? אני לא מעוניין לדעת מה זה תפילין, תלך אחורה. עכשיו הוא חבד ניקדין, הוא לא מבין, תלך אחורה. הוא לא גדל בפתח תקווה, הוא לא יודע מה זה פה מתענה זרחן מתחת לאודי קיו 7. הוא לא יודע דברים כאלה. הוא לא מניח שתי כלים איום אם אתה לא מחזיר לי מחר את הצ'ק שחזר, אתה חוזר לבן. לא, כבר עליך, לא? אמר לו, אני יש לי שאלה עליך, אני תפילין לא יניח. רס בן אמו לא יעזור לך. אמר לו, רס בן מי? אמר לו, רס דבטרי. אמר לו, לא יעזור לך, אני לא יניח. אבל מה אתה כל כך מתעקש שאני יניח תפילין? אמר לו, אתה יודע שמי שלא מניח ומי לא מעוניין לדעת, רק מה אתה רוצה ממני? אומר לו, אפשר שאלה לא קשורה לתפילין? אמר לו, ברור. מי זאת לידך? אמר לו, זאת אשתי. אמר לו, שתחיו חיים טובים ושלום לנצח, אמן. אמר לו, אמן. ואתה מה פה לבד? אמר לו, גם אני עם אשתי פה. אמר לו, אז למה אתה לא איתה? אומר לו, כי אתה יושב ליד אשתך, ואשתי נמצאת בתוך ארון מתחת לבטן המטוס. אני מחזיר אותה להלוויה בארץ אחרי ניתוח כושל. אני מחזיר אותה לתשעה ילדים שהולכים לקבור את אמא שלהם. ההוא עם כל הזה שלו הוריד את הראש. חבדניק הסתכל עליו ואמר לו, אתה תניח תפילין? אמר לו, למה? אמר לו, בהלכה היהודית יש מצווה שנקראת עונן, יש דין שנקרא עונן. עונן זה אסור לו לקיים מצוות כל עוד הוא לא קבר את אחד משבע הקרובים שלו. ואני, עד שלא יקבור את אשתי, אסור לי להניח תפילין. אתה יכול להניח בשבילי. אני לא יכול להניח. אשתי בבטן של המטוס בארון. אני תפילין לא יכול לשים לברך על מצוות תפילין. אבל אתה יכול לברך בשבילי. אתה יודע, אני לא מתפעל מזה שהבחור הניח תפילין, אלי. אליהו, אני לא מתפעל מזה שהוא הניח תפילין בסוף. זה... גם רון קובי היה מניח תפילין.
גם אביגדור ליברמן מניח תפילין. אפילו רון חולדאים, כלב בצד למאכל, היה מניח תפילין. מזה אני לא מתפעל. אתה יודע מה אני מתפעל? שיהודי שבדרך להלוויה של אשתו, לראות תשעה ילדים צעקים מאמה. אכפת לו אם יש יהודי בעולם שלא הניח תפילין. אתם יודעים מה זה המצווה הזו? אומרת הגמרא, אדם שמתפלל עם תפילין, תפילתו קרובה. המקום הזה היום בן פורת יוסף, תראו איזה מקום זה, השתבח שמו, בן פורת עלי עין. אבל לאלה שלא מכירים את המקום הזה לפני, זה היה קרוון קטן פה למטה, הייתי דורש פה כבר כמה שנים. אני חושב 4-5 שנים אני פה למטה בקרוון. זה היה נקרא, זה היה לא נקרא בראשית? כן? הרב אברהם ברוך היה פה מביא אותי, והרב אברהם ברוך, אני אומר לכם, אני מעיד עליו, שהבן אדם הזה לא לומד פסוק בלי תפילין. הוא מהבוקר עד, הוא מניח, אני אם אני לא טועה, במנחה שימושה רבה. לומד רק עם תפילין. איך אתם חושבים שאפשר לצאת קדוש? איך אתם חושבים שאפשר להתקרב לקודש בריך ובלי התפילין? אומרת הגמרא, תפילין נקראו תפילין, מלשון תפילה. כל האותיות באלף בית בגימטריה שקשורות למילה תפילין, שימו לב, התף, מה היא בגימטריה 400, היא הכי גדולה באותיות. אחריה מה בא? פי, שממנה באה התפילה, פי, איך אתה כותב פי? פי. ואחרי זה מה בא? היוד, זה היוד של התפילין, שהיא כנגד הלב. אנשים שמים את התפילין בצורה לא נכונה, שמים פה, חושבים שצריך להיות, לא, צריך להיות פה על השריר, על הכוח. והיוד, היוד, הקשר הקטן היוד, הוא צריך להיות כנגד הלב. גם את זה נלמד בעזרת השם. ואחרי זה מה בא? למד. מה זה למד? למד שהיא מכל האותיות היא הכי גבוהה. הלמד, שאתה כותב אותה, היא אות הכי גבוהה. ואחרי זה בא היוד, שמה זה היוד? ראש וצוואר. אם אתה לוקח ראש וצוואר והתפילין עליו, איך זה יוצא? יוד. ואחרי זה מה בא? הנון. שהנון היא האות הכי ארוכה למטה, הכי נמוכה. אומר הקדוש ברוך הוא, בתפילין יש את כל הסודות. מי שמניח תפילין מתקשר לקודשא בריחו. שימו לב, מה האותיות של השם? יוד, קיי, איי, וו, קיי, איי, נכון? שימו לב לגוף של האדם, זה נקרא זרועות, אבל הם נקראים ידיים. שימו לב, אם ניקח את הצוואר ואת הראש, זה יוצא משהו כזה, נכון? וניקח את התפילין של הקוץ שלמעלה, זה האות יוד של השם. אם אני שם פה קוץ, כמו תפילין על הראש, קח את הראש בפרופיל עם צוואר, זה יוד. קח את שתי הידיים, חוץ מהזרוע, כן? קח את שתי הידיים, כמה אצבעות יש ביד? זה ה-A. כמה אצבעות יש ביד? זה עוד ה-A. מה חסר לנו? וו. וו אומרת הגמרא, זה מהצוואר עד למטה שהגוף מחובר זה וו. כל הגוף של האדם זה אותיות, יוד, קיי, וו, קיי. מתי שאתה מתחבר עם תפילין? זה הקוץ שלך. יהודי כולו השם יתברך. מתי? רק כשיש לו את הקוץ, קוץ, קוץ הקטנה של היוד, שהוא מניח תפילין. ואנשים פה מזלזלים בזה. אני אומר לכם, בי נשבעתי, שהדבר הכי כיף שיש בעולם לעשות בבוקר, זה לברך על התפילין. לשבת איתם ככה עם התפילין, אתה מרגיש את הלב שלך נפתח. אתה מרגיש את הגוף שלך פה, אתה מרגיש אתה לא פה. אם תקראו מה כותב רבי נחמן באוצר הירה על אדם שמניח תפילין, שזה סגולה לזיכרון, סגולה לחוכמה, זה סגולה שלא יבוא לך הרהורי עבירה.
זה הקדוש ברוך הוא צועק בשמיים, הנה הבן שלי, זה הבן שלי, הנה זה הבן שלי, עוד ילד, הנה עוד בן. אנחנו מוותרים על זה? כמה זה בתפילין בגימטריה? מהר, קטנה, בוא נחבר את זה, הלאה. תף, פי, יוד, למד, יוד, נון, כמה זה? הלאה, מי פה יש לו קו של רנטות? מהר. הלאה, מי פה בנקאים, מנהל חשבונות, רואה חשבון? הלאה, יש פה אנשים לא יודעים חשבון, תגיד להם 2 ועוד 2, אומר לך 3. הלאה, אלק לומד בפקולטה, במכללה. לא יודע כמה זה, לא יודע כמה זה, 700 ועוד 300, אומר לך 900. לא רואים, אתה לא מבין איזה דברים, איזה טירוף. אתה מביא לו 700, יום אחרי 300. אתה שואל אותו כמה הבאתי לך ביומיים אחד 900. תגיד לי, זה לא פיגור, לא משנה. הלאה. 590, כמה זה 5, 9 ו-0? 14. כמה תפילין יש לנו? 1 או 2? 2 כפול 14? 28, מה זה באותיות? כוח. אומר הקדוש ברוך הוא, זה הכוח של העם היהודי, זה תפילין. אתם מפספסים את זה? אנחנו מפספסים את זה. היום אנשים הולכים לרפואה הסינית. תקור אותי, פרק אותי. תן לי דקירות, תן לי מחטים. מחטים סינים. ילדות, בגרות, נערות. גששים. הבאתי לך מחטים. ותדעו לכם שהסינים, צ'ינג בלנג, צ'ונג, בלונג, בלונג, הם, יש להם 365 נקודות של דיקור. כן, בתור סיני לשעבר. 365, ויש להם 12, כל מיני, כנגד ה-12 החודשים ו-12 השבטים. ו-365 כנגד מצוות, לא תעשה. ו-365 מקומות דיקור כנגד 365 ימים שהעם היהודי סופר. ותראו מה כותבים הסינים. תראו מה כותבים הסינים. אני חייב לקרוא לכם מה כותבים הסינים. תראו מה כותבים הסינים. יש להם קונטרס שלם, איפה דוקרים, מתי דוקרים, ולמה דוקרים, ודווקא שם. נקודות, אתה רואה בן אדם שלד עם נקודות, ירוק, אדום, כל מיני, 12 ערוצי אנרגיה זה נקרא, כן? בשיטה הסינית. והם אומרים דבר כזה, הדיקור הסיני הוא תרופה לגוף האדם ולנשמתו, איזה נשמה של כלב יש להם, תקשיבו, ודרך הדיקור יש כניסה במקום שאותו דקרנו, זה נקרא שערי כניסה אנרגטיים. אני אומר לך שכל מקום שאני דוקר, זה אני פותח שער לכניסה, לאנרגיה. חברת חשמל. ומה הם שערי הכניסה האלה, מסביר צ'אנג לינג לונג ברוסלי? שהדיקור הזה הוא זה שמתאר את האדם מחוליו. הם מצנים את האח, אני קורא מהם, כן? אני מפרש לכם את הסינית. אך יש שתי כניסות חשובות בגוף האדם שהן מתארות את המחשבה ומרוממות את הרוחניות של האדם ומגבירות את השמחה שלו ואת השלווה שלו ופשוט גורמות לו להרגיש שלב, נינוח וקרוב יותר לאהו, לאהו, לאהו. ומה הם? האחד שביד והאחד שבמקום הרך של התינוק במוח. שמה הם? תפילין. היה יהודי שהיה למד דיקור סיני ושמע את הסיני אומר לו את מה שאני אמרתי, תחיל להניח תפילין. אבל אם אני הייתי אומר אולי מניח, טוב שיש סינים בעולם. כן, שרבי שמעון כותב מה הערך של מצוות התפילין, ומי שלא מניח מה הוא נחשב, ומי שמניח מה הוא מגיש, לא כולם שומעים. אבל שסיני אומר על מה התפילין, ברוך שעשה סינים בעולם.
אביי אומר, כל יהודי שמקפיד להניח תפילין, ערב אני עליו, שנש הגיהנום שולטת בו. הניח תפילין במקום הנכון, מהודר, עם קדושה, לא זלזל, התקדש, היה של השם, אומר אביי, זה יעלה למעלה, אני ערב לו, שאיכשהו יצטרך להיכנס לאש, אני אוציא אותו משם, אני לא אתן לו להיכנס לשם. אבל יש אחד שהקפיד, יש אחד שחלק עליו. יש אחד שחלק עליו, הוא נקרא רב פאפה. מה הוא חלק עליו? מה הוא אמר? הוא אמר משהו יותר. הוא אומר, ואני ערב, שמי שמניח תפילין בקדושה, כל אבונותיו נמחלים לו. ודאי שגיהנום לא אלא, כי הוא בלי אבונות. אבל אני ערב שכל אבונות נמחלים לו. שמעתם על מרצה בפקולטה בשם אריק נווה? שמעתם? הוא כבר לא אריק נווה, הוא הרב אריק נווה. והיה לו ויכוח פעם עם איזה רב, שהוא אמר לו שעל הדיקור הסיני וכל הדיקור התאילנדי, וההודי והחרטטי, והוא הוכיח לו. והוא מתעסק, הרב אריק נווה מתעסק בעילות. מה זה עילות? יש מכונה שהיא מצלמת אותך והיא רואה את העילה שסביבך. ויש כל מיני סוגי צבעים של עילה. והוא, אחרי שהתווכח עם הרב הזה, הוא החליט לנסות לשים מכונת עילה על אדם שמניח תפילין. אז הוא צילם אותו לפני הנחת התפילין, והוא ראה שהעילה סביבו היא אין עילה, עילה פשוטה, של אדם רגיל, ושהוא הניח תפילין, ואיכשהו בירך על התפילין, והתחיל לקשור אותם, ורסתיך לי, שם על הראש, סידר את הקשר נכון, ישר שזה מצוין, והרסתיך לי, התחיל להתפלל, הוא רואה שהעילה סביבו נהייתה שונה. הצבעים היו סגולים, ירוקים, צבעים משונים. הבן אדם, הוא אומר, אני נדמתי. איך שהוא ראה את התפילין, חזרה להיות עילה של אדם רגיל. הוא אומר, שחזרתי בתשובה, אז נעשיתי עוד ניסוי. ראיתי עכשיו אדם שמניח תפילין, אבל לא קשרות. רציתי לראות אם התפילין לא קשרות, מה עושות? הוא אומר שהעילה נשארה עליו כאילו הוא לא מניח תפילין. הוא אומר, וזה מה שהחזיר אותי בתשובה. היום הוא כבר נקרא לא מדען פיזיקאי בכל מיני פקולטות, הוא כבר לא אריק, הוא הרב אריק נווה. קהל קדוש, כדי שאחרי השיעור הזה קצת התחממנו על המצווה. קצת התאהבנו בה יותר. המטרה של השיעור הייתה קצת לחמם אותנו על מצוות התפילין. קצת להבין אלה שמניחים כמה חשובה המצווה. כמה היא יקרה. כמה היא אין כמוה. לאלה שלא מניחים, תהיו אמיתיים. פתח תקווה זה אנשים סבבה. אמיתי איתי הוא איתי, אה? מי פה לא מניח תפילין עד היום שירים את היד? אמיתי, אמיתי! די, די, די. כולם מניחים תפילין? אתה לא מניח צדיק? מי עוד לא מניח? מי עוד לא מניח? מי עוד לא מניח? תרימו רגע, אל תביישו, אל תביישו, לא בושה, לא, לא, זה בושה, אבל זה לא בושה עכשיו, כן. אתה לא מניח. אתה לא מניח. אתה לא מניח. אתה לא מניח. תרימו, תרימו רגע, נספור אתכם כמה לא מניחים? רגע, נראה, זה חשוב לי מאוד, נעשה קידוש השם, נראה לקדוש ברוך הוא שהשיעור היה שווה. 1, 2, תרימו שאני רגע גבוה, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, בנצ'וק, 11. רגע, מתוך ה-11, מי לוקח על עצמו, יגיד אני, שהוא הרים יד, שהוא לא מניח, הוא מניח מהיום, מי? אני רואה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, כל שתעבר, מגיע להם כפיים, מגיע להם כפיים. הנה, קיבלנו עוד 10 יהודים מניחים היום תפילין. רק לקנות את זה אצל ירא שמיים, סופר סתם. יש לך חדשות כפרה עליך בנצ'וק, אז יאללה. לקנות אצל ירא, לא לקנות את זה, הזקן לא קובע אם הוא ירא שמיים. לא לקנות אצל הערבי בשוק. היום יש אנשים קונים תפילין שעשה אותם רובוט, או שזה העתק. לא, ירא שמיים. לא להגיד לך, אני רוצה זל. לא, לא. אני רוצה the best. שולח למסעדה, שם על פייה אחרי 5 דקות שירותים, רוצה the best. גם האסלה the best. אה? היום גם עולם מוכר
הרב מוחמד כן מוכר היום, כן, אבל שאתה קונה תפילין זה לכל החיים. The best. נשים, לדאוג שהבעלים מניחים תפילין. לדאוג שהילדים מניחים תפילין. קהל קדוש, לפני שאני יוצא, יש פה תושב פתח תקווה שאני מאוד אוהב, אלי. אלי חד פעמי. מי שמכיר אותו יודע על מי מדובר. הבחור הזה ישר והגון, ירא שמיים, בסתר כבגלוי. איש אוהב תורה. השם זיכה אותי, באמת, ליהנות ממנו בגשמיות וברוחניות גם יחד. הוא ביחד עם רבי אברהם סבת, שכבר חודשים על חודשים נותן את הלב שלו בין 16 ל-12 שעות ביום. אחד שהיה מתעסק בכיבוי שריפות בצהל, היום כבר משועבד לזיכוי הרבים ולמענה אנושי 24-6. והם ביחד עשו משהו בלעדיי, הפתיעו אותי בגני תקווה והפתיעו אותי עם הפרויקט הזה, ככה כמה שעות לפני וראיתי את הדוכן אחרי, והם היה להם רעיון. היום אסור כבר לשים דוכנים בחוץ במדינה הציונית, השמאלנית, הגנצית, ליברמנית. פה אסור הדתה. פה צביקה הדר אמר בגאווה שהוא שולח את הילדים שלו לבית ספר דתי. הוא רוצה שמידו פרשת השבוע. אז אמרו שהוא הקצין לגמרי. פרשת השבוע אסור לדעת, אבל מתי יש מצד של הומואים חייב. זה המדינה, זה המדינה, זה המדינה. פה חס ושלום לשמוע פרשת השבוע ביום שישי לפני שבת, אסור. אבל תקציר של תמצית האח הגדול חייב. נכון, כן, כן, כן. פה מי שלא ראה את התוכנית יסמן לא יצא ידי חובה. לא משנה. בקיצור, אתה לא יודע, טוב שאתה לא רואה. איזה קליפה שמעשן ג'וינט עם זקן, לא משנה. הם עלו על משהו, לשים בחוץ דוכנים אסור. להביא דוכן ציבורי, אוי ביי בוי, זה כנס בתל אביב, אצל חולדה. אי אפשר, אי אפשר, אי אפשר. אז הם הלכו לנגר, בנו דלפק, דוכן קטן, על גלגלים, עם שתי דלתות, שתי קומות עם מגירה באמצע, עם מגירה נשלפת מעל ודוכן יפה מעל, עם קופת צדקה בצד אחד, סטנד לדיסקים בצד שני, וזוג תפילין על תלית לכל מי שיכנס לבית העסק שלהם, ייכנס לחנות שלהם, למקום שהם עובדים בו, ומי שלא הניח תפילין ועבר שם, יהודי, אחי, כפרה עליך, בוא תניח, לא הנחת, בוא תניח. אז הם עבדו על זה הרבה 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 זמן, הפתיעו אותנו שבוע שעבר, וברוך השם ש... בואו תראו איזה דבר יפה, בואו תראו איזה דבר יפה. זה רעיון טהור של אלי, תראו איזה דבר. הדוכן הזה, הדוכן הזה, צובב את זה אלי, צובב את זה ככה, צובב. על הדוכן הזה יהיה שתי סטנדים, מעמד לדיסקים, שכל מי שיניח תפילין, לא רק יניח, גם יקבל דיסק שאנחנו עכשיו הולכים להוציא לפחות, לפחות 100,000 עותקים. והדיסק הזה יהיה כולל רק קטעים מרגשים שיש אותם ביוטיוב. לדוגמה, הסיפור מחדרה שהילד זרק את עצמו לפסי רכבת, המכתב של הנערה, כל הסיפורים של השנה האחרונה שהיו מרגשים והגיעו לרמת צפיות בפייסבוק, ביוטיוב, למאות אלפים, יהיה בדיסק אחד שנקרא לשמוע ולהתרגש. ליהודים רחוקים שיניחו 5 דקות תפילין לפחות, יגידו את קריאת שמה, יעשו ככה ברכות התורה, אם אפשר יהיה פה ברכונים של ברכות השחר, ברכות התורה, את קריאת שמה, יורידו את הזוג תפילין האלה ויקחו דיסק איתם לדרך. יש בורקס שנקרא בורקס גדרה.
בורקס גדרה, אחת מבנות המשפחה שם היא תלמידה שלי. והיא לוקחת כמויות של דיסקים לבורקס. וכל פעם מחדש שאנחנו באים לבורקס, הדוד אומר לנו שכל הזמן באים פה לאכול ולוקחים דיסקים. ותמיד שחוזרים לפה, חוזרים משתי סיבות. אחד בגלל הדיסקים, שתיים בגלל הבורקס. הם באים לפה חילונים, אוכלים בורקס. הם חוזרים לפה דתיים, אוכלים בורקס. אז על הדוכן הזה יהיה מעמד לדיסקים, בתוך המגירה יהיה 550 דיסקים, זה בא עם הדיסקים, זה בא עם הסטנדים, עם הברכונים, הכל. תפילין לא צריך לקנות, מי שרוצה, חוץ מזה לקנות תפילין יכול לקנות. מי שרוצה את שלא לשים אחרי שהוא הניח יכול לשים, זה לא, אנחנו פה עושים את זה לשם שמיים, אין לנו עניין בזה, לי אין שום עניין בזה, העניין הזה שהם עושים את זה לשם שמיים באהבה, אפילו יותר מזה, קחו את הרעיון הזה, תעשו אותו לבד, אתם לא צריכים אותי. קחו, תעשו את זה לבד, העיקר שעם ישראל יתחבר ויתקדש לקדוש ברוך הוא. מה שחשוב לדעת, רואים פה את ההקדשה? רואים פה את ההקדשה? כל אחד שמזמין את זה דרכנו, וזה כולל גם את הנגרות, גם את ההובלה, גם את ההדבקה, גם את ה-550 דיסקים, גם את הברכונים, גם את המעמדים, הכל כולל הכל, אנחנו עובדים על זה, תוך ימים בודדים זה כבר, אני כבר, איך? אנחנו צריכים, כן, הם צריכים לסגור את הדברים, והדבר הזה מתנהל מולם. אני, העניין שלי פה הוא יחיד להפיץ את זה, כדי שזה יהיה בכל מקום, כדי שאנשים שיכנסו יראו את זה, וירצו להיות חלק מזה, להיות חלק מהעם היהודי, להניח תפילין, לקחת דיסק, להתקדש. מי שנפטר לו אבא, בין הניח בין אם לא, להקדשת לעילוי נשמת אבא, אמא, אח, אחות, להצלחה, לרפואה, אפשר להקדיש, אפשר לעשות הכל. יש לכם פה בעזרת השם את הארגון שלנו, שאפשר דרך הארגון להגיע לטלפונים שלהם, ליצור איתם קשר. זה אנשים שהמטרה שלהם היא אחת, שעם ישראל יתחבר לקודש הבריחו, שעם ישראל יהיה קרוב למי שאמר והיה עולם. אתמול בישיבה הצוות באור יהודה במוצא שבת, הגענו למסקנה שאולי יש כאלה שלא יוכלו לקנות את זה, או אין להם מקום לזה, אבל הם כן רוצים עמדה לדיסקים. אז החלטנו להוציא עמדה לדיסקים בנפרד, שתגיע עמדה מיוחדת לדיסקים, עם דיסקים, עם הכל, עם משלוח לבית הלקוח, לבית העסק, למשרד, לחנות, לבית, לאן שרוצים. כל מי שרוצה, אנחנו עובדים על זה עם הקרובים, מי שרוצה לדעת פרטים, להשאיר, לברר, הכל דרך הארגון, באמת במטרה אחת, לשם שמיים. מי שמכיר אותי ויודע מי אני, בין קרוביי, בין הרחוקים, בין אלה שפעם ושנה שומעים אותי, רבותיי, אני מודיע חד משמעי, אני לא מתבייש, כל השיעורי תורה שאי פעם הגעתי, הגעתי אני באהבת חינם. לעולם הקרובים שלי, מי שעובד אצלי, מי שמתעסק בעניינים האלה, שלסגור שרים יודע, אגורה אחת אני לא לוקח איתי. אני אומר את זה בגאון ובגאווה, עם כל הקושי, שזה קשה וזה לא קל. בזמן שאחרים עושים מיליונים על מיליונים, אני לא מקנה בהם. אני גאה שאני בא לשם שמיים. אנחנו כל הזמן מחלקים ונותנים, להבדיל מאלה שלוקחים ומחתימים. גם הדבר הזה, כמו השיעורים שלי והגעה לשיעורים שלי, והגעה לכל מקום שאני מגיע, גם הדבר הזה הוא באמת למטרה אחת, להגדיל תורה ולהדיר. אין פה שום מטרות רווח, חס ושלום. יותר מזה אני אומר, מי שרוצה את הדבר הזה לעשות, שיעשה את זה בלבד, הוא לא צריך אותי. אבל מי שרוצה לקבל את העמדה הזאת, כמו שהיא, עם כל היצור שלה, ועם כל התכנון שלה, והעבודה שלה, וכל הדבר הזה, יש לכם את החבר'ה שלנו פה, באהבה גדולה. ואני אומר לכם, מגיע להם, מגיע להם. אני אומר לכם, אתם אולי לא יודעים, אבל יש פה בחורים, יש פה נשים, שמסרטון אחד, מדיסק אחד, שינו חיים שלמים. את שלהם, של המשפחה שלהם, של הילדים שלהם, ויש כאלה גם של ההורים שלהם. אני בא למקומות שילדים בני 12, מביאים את אבא בן 50. הייתי לאחרונה בקריית ים, ילד קטן, בגיל המצוות, הביא פעם ראשונה לבית כנסת לשיעור תורה את אבא שלו יורם. מי שמכיר את השיעור הזה, אני רואה את החיוכים, אז... וזה לא פעם ולא פעמיים. באות אליי אמהות שאומרות לי, הבן שלי בחוץ לארץ שומע אותך. שלח לי את השיעורים שלך והתחלתי גם אני לשמוע אותך. היום הבן שלה
לא סגור על עצמו, אבל עם כיסוי ראש, צדיקה. הדיסקים, השיעורים, משנים עולם. ואני רוצה גם בהזדמנות הזאת להודות לכל אחד פה שיושב פה, שבלי שאי פעם ביקשתי ממישהו, לעולם לא ביקשתי מאף יהודי כלום. אפילו בימים הכי קשים שלי. אף פעם. אני מודה לאלה שמיוזמתם באו ועזרו לי. אני מודה שמיוזמתם באו ונתנו לי. שמיוזמתם באו ונתנו לי את הכוח לחלק לכם ספרים, ערב ערב, דיסקים, ציציות, את הכוח אחרי 5.5 שנים ששילמתי מכיסי הפרטי, וכבר לא היה לי מאיפה, אבל מכיסי פרטי, פרטי שילמתי את העריכה, את הדלק, את הצלמים. היום בשנה וחצי האחרונים אנחנו כבר נעזרים בזכות אלה שעוזרים ומארגנים את השיעורים, אבל גם זה להוצאות של כל מה שאתם רואים כאן. המצלמות הכי טובות, הצלמים הכי טובים, העריכה הכי יפה שיש, ואני בגאווה אומר, וכל מי שהיה עורך אצלנו, והיום זה שלומי ראובן, שמגיע לו, שיושב על שיעור שעות ארוכות, באמת, באמת. ומיקי קליין, מיקי קליין שעושה את הקליפים, ואברהם סבת שעובד 12-16 שעות ביום לא נח, והבת שלי, שבאמת ילדה ש... עושה מהבוקר עד הלילה בארגון, הצלמים, אילן, אלישה, חן גרינברג שסוגר שיעורים, בחור עורך דין, עורך דין. היה עובד 10 שעות, 12 שעות ביום, היום עובד 4 שעות בעריכת דין ו-8 שעות בארגון. באמת מגיע להם, באמת מגיע להם. אתם רואים את כל החבר'ה האלה שבאים, אורי, וכולם, כולם, ארי, כולם, כולם שבאים. כולם באים, שיעור שיעור, באים, עוזרים, נותנים יד, מרימים, עושים. באמת, שבת אחים גם יחד. וזה, זה אהבת השם שכולם מאוחדים. למטרה אחת, להגדיל תורה ולהדיר. אז קהל קדוש, השיעור הזה, הוא מוקדש מתנה, קודם כל ותודה למי שירגן את השיעור. מי זה מארגן השיעור הערב? מי זה הבחור שירגן? אתם? מה שירד, גם פעם שעברה. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שאתם עוזרים לנו לחסות את ההוצאות של השיעור ולהגיע לכאן מול קהל בן פורת יוסף, אין כיסא ריק, אפילו הפלסטיקים, בן פורת עלי עין, זה לא אני, זה הכל אתם, ההשתדלות שלכם, האנשים האלה שאוהבים פה לשמוע את האמת גם שהיא כואבת, וזה מאוד מאוד חשוב בדור שלנו שיש אנשים שאוהבים לשמוע דברים שלפעמים קשים, אבל הם אמיתיים כדי שלנו יותר קל לחיות את החיים. אז אני מודה לכולכם שהייתם, שהגעתם. כל השיעור כולו מוקדש לעילוי. לא כתוב פה כלום. כתוב לעילוי נשמת, להבדיל להצלחה. מה אני צריך להבין מזה רק תגיד לי? מה, לא הבנתי. הסניף פעיל, מה? הסניף מת, מה? יש פה מי שמסניף, אבל לא יודע, אה? מה? איפה הקדשות? איפה הקדשות? אלה? אלה? טוב. אז תכף אני אקרא את כל הקדשות. קהל קדוש, פתח תקווה. הנה, הפתח לתקווה שלנו להניח תפילין יותר בקדושה, לא להסיח דעת, להתקדש, להניח נכון, ללמוד את זה, נלמד את זה לאבא. כן. רוצה להגיד משהו? כן. שידעו פה כולם, אני פגשתי אותך לפני ראש השנה בהרצאה באשקלון. נכון. הפנים האלה היו מוכרות לי. אני רוצה... ואתה מפתח תקווה, אני לא... עכשיו הגעתי, לעבודה. אוקיי. ואני חייב להגיד לכם שהחיים שלי השתנו. לא, אל תבייש אותי. לא, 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 לא. אני עוד לא בתשובה, אבל ראש השנה הייתי... ראש השנה הייתי... באשקלון, ובזכות הבן אדם הזה, השתנו לי החיים. התחילו להשתנות לי החיים. ואני... אני הגעתי מאוד מרחוק כרגע, ו... לא יודע, רציתי פשוט רק לראות אותו, את הבן אדם הזה. הוא לא יודע עליי כלום.
הוא פגש אותי. בסוף השיעור. בסוף השיעור. אמרתי לי, יש לי משהו לספר לך להגיד. מי שרוצה לראות אותי בסרטון שלו. שאני מחבק אותך. שהוא מחבק אותי. מחבק? אני הייתי... זהו, אני פשוט לא מאמין שאני עומד מולכם כל הקהל הזה. אני הצבעתי בשקט, אני השנייה נכנסתי, אבל הייתי חייב לראות אותך ולהגיד לך תודה. על מה? מה עשיתי? מה עשית? בורא עולם יודע. בורא עולם, ואמרתי לך שאני אבוא לספר לך את הסיפור שלי, ואני ישבתי באשקלון, הבן אדם היחידי שאי פעם יגיע לאשקלון במיוחד לזה, אבל אין יום שאתה לא נפתח אצלי ביוטיוב, בוקר, ערב, צהריים, ואין. מי שירצה לראות אותי, הוא אומר, אני לא יראה אותי עם בגדי עבודה ככה, אבל אני פשוט רצתי לפה עכשיו, ואני שמח שהגעתי בשנייה האחרונה. הגעת אותי. אני עוד אספר לך את הסיפור, אבל באתי להודות לך. תודה לך. להודות לך על הדרך שנפתחה לי ביום שפגשתי אותך באשקלון. תודה, אוקיי. תודה. אני אבוא. אני אבוא. אני אבוא. אני רגש אותי, ממש רגשת אותי. איזה טוב, השם. זה הכל הקדוש ברוך הוא. הכל הקדוש ברוך הוא. שום דבר לא אני. אף פעם זה לא אני. זה רק השם. אני רוצה לספר לך משהו במעמד הזה. אני אספר לך משהו שלא תכננתי לספר. יום חמישי המזג האוויר מאוד קשה. והשיעור שהייתי אמור לדרוש בחולון, הרגשתי לא טוב כמה ימים. ממש הייתי אחרי חזרה מלוס אנג'לס, הרגשתי לא טוב. ורצו לשנות את הבית כנסת למקום אחר, כי במקום שהיא צריך לדרוש היה שם איזה משהו שאי אפשר היה, ומזג האוויר וסלט שלם. אמרו לי, בוא נעביר את השיעור מקום אחר. אמרתי לו, מעט השם אולי שהמקום לא פנוי, מזג האוויר קשה מאוד, הצפות, מי יגיע? פעם ראשונה אחרי 7 שנים שביטלתי שיעור תורה. ועברתי תאונת דרכים קטנית. נכנסתי במעקה במהירות, האוטו שלי, כל השאסי הלך אחורה, התפרק לי האוטו. וזו תאונה ראשונה בחיים שלי שעשיתי. אחרי 17 שנה, וצעקו בחוץ, הוא מת, הוא מת אמבולנס. צעקו, הוא מת, הבן אדם מת. השמאי שאל את בן שמאיה בטויוטה, שאל אותו מתי ההלוויה של הבחור שישב באוטו. לא יוצאים מזה חי. ואני יושב באוטו אחרי 20 שניות של סחרור בכביש החוף, לדבר בדרך הביתה כי ביטלתי שיעור תורה. אין רכב לפניי ואין מאחוריי. ושאני נעצרתי עם האוטו, אני נעצרתי באוטו בתוך אוטו, מסתכל שאני שלם, באמבולנס בדק אותי, לחץ דם תקין, הלב תקין, הכל תקין, הכל פיקס. ואני אומר בורא עולם, אני אומר בורא עולם, אנשים בא אליי מישהו אומר לי, מה אתה חי? הרב שאולום! אתה יודע איך התביישתי, הרגשתי שום אחר, לא משנה. הסתכלתי על עצמי, עשינו ביום מוצא בעצם סעודת הודיה עשינו, אבל דבר אחד אני אגיד לך מה למדתי מזה. כל השבת פשפשתי בזה כי אמרו לי בו בית חולים, אנשים שם צוואר, זה שום בית חולים. אין לי כאבים בין פרוצף, לא באצבעות, לא בצוואר, כלום. אני מרגיש גם היום חי יותר מתמיד ויותר מזה. הגעתי למסקנה שלעולם, גם אם יהיו 2 אנשים, גם אם יהיה מבול, אני לא מבטל שיעור תורה. ומי שיבטל לי, אכל אותה. אני מכילה מכל הקהל הזה שהתפרצתי ככה. גרמת לי לספר משהו, לא חלמתי לספר עליו. עצם זה שהוא זוכר אותי באשקלון. זה מהתפילין, יש לי זיכרון טוב. אז תבינו שמאותו יום נהיה לי אור בחיים. ולמדתי להגיד תודה שקשה. ושתלמדו שקשה, תגידו תודה. איזה מתוק. מגיע לו כפיים, מגיע לו. לא, לא לי, לא לי. הוא חיזק אותי. קהל קדוש, פתח תקווה. איזה שיעור, איזה מיוחדים אתם. בן פורת יוסף, תודה רבה לכם. כל זה שייך למי שהזמין את הערב. על הראש שלכם, ומי ייתן שעל הראש שלכם רק יהיו דברים כאלה. קהל קדוש, ברוכים תהיו. מי שרוצה את השיעור הזה כשהוא יצא 050,
6-3. 2-2-2. 6-3. קהל קדוש. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך יבא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפש להם מה עזית כאן. יגדיל תורה ויאדיר קדיש. ריגשת אותי. Da da da.